שלום לכולם, אנחנו לומדים את דף י"ג במסכת שבת, באתר sיני.org.il. אנחנו מתחילים בשורה החמישית בעמוד א', ונסיים תשע שורות לפני סוף עמוד ב', השיעור היום יהיה עשר דקות. היום נחלק את השיעור לשני חלקים, בחלק הראשון נעסוק בגזרה האחרונה שראינו במשנה לפני שני דפים, בחלק השני נראה את המשנה הבאה. אז אנחנו מתחילים בחלק הראשון, כזכור בדף י"א ראינו במשנה כמה גזרות דרבנן לגבי שבת, שהם נגזרו בשביל שהוא לא בטעות יעבור על איסור דאורייתא. בסוף המשנה המשנה הביאה עוד גזרה כזאת שהיא לא קשורה לשבת, אלא בתחום אחר לגמרי וזה תחום האריות. הגזרה היא שהזב לא יאכל עם הזבה, בהקשר לזה נראה שלושה דיונים. הדיון הראשון זה פשוט להבין את הגזרה. אז הסיבה שהמשנה אומרת למה הזב לא יאכל עם הזבה, זה מפני הרגל עבירה. כלומר, כיוון שהם אסורים, אם יאכלו ביחד, יכול להיות שבסוף זה יביא לידי ביעה. עכשיו, ממילא נשאלת השאלה, מה מיוחד בזב עם זבה? הרי גם אדם טהור עם זבה אסור, וגם טהורה עם זב, גם אסורים. אז מה מיוחד בזב עם זבה? אלא שבאמת נכון, גם טהור עם זווה או טהורה עם זב אסורים, אבל מסביר רבי שמעון בן אלעזר, הם הרי ממילא לא יאכלו ביחד, למה הם לא יאכלו ביחד? כי בזמן המקדש היו מאוד מקפידים על טומאה וטהרה, אפילו בחולין, וממילא הם לא היו רוצים שהשני יטמא את החולין, אז ממילא הם לא היו אוכלים ביחד, ולכן המשנה מדברת דווקא על זב וזווה, שהם לא היו מקפידים מצד החולין, כי ממילא שניהם טמאים, אז כל חולין שהם נוגעים בו, שניהם יטמאו אותו, אז א לא לכן כאן, שמצד החולין הם לא ייזהרו, באה המשנה לומר שבכל זאת לא יאכלו ביחד, כדי שלא יבואו לידי איסור ביאה. עכשיו, מזה שראינו שממילא הם היו מקפידים לא לאכול ביחד מצד החולין, אומר רבי שמעון בן אלעזר, בואו ראה עד היכן פרצה טהרה בישראל. אז זה הדין הראשון, לגבי זב זו עם זבה, או גם טהור עם זבה או טהורה עם זב. הדיון השני זה דין שמובא באותה ברייתא של רבי שמעון בן אלעזר, שגם לא יאכל לזב פרוש, כלומר אחד שמקפיד על טומאה בחולין, עם זב עם הארץ. למה? הרי שניהם ימלא טמאים, אז אין חשש שעם הארץ יטמא יותר ממה שהפרוש מטמא, אלא מביאה הגמרא שני הסברים, אביי אומר השם העם הארץ יביא פירות לא מאוסרים לפרוש. רב אומר שלזה לא חוששים, כי רובם הקפידו, אלא החשש הוא שהם יהיו חברים טובים מדי, ויום אחד כשהפרוש כבר יהיה טהור והוא ייפגש עם אותו עם הארץ, האמארץ יביא לו דברים טמאים, כי הרי הוא לא מקפיד לאכול חולין בטהרה. עד כאן הדיון השני לגבי שלא יאכל זהב פרוש עם זהב עם הארץ, ואנחנו עוברים לדיון השלישי. הדיון השלישי מאוד דומה לדין שראינו במשנה, וזה עד כמה אנשים שמסורים אחד אל השני צריכים לחשוש מביאה ולהתרחק. במי מדובר? באישה נידה, והשאלה היא האם מותר לה ולבעלה לישון ביחד בבגדים, או שהם צריכים לחשוש שזה יבוא לידי בייה. עכשיו היום אנחנו רגילים שברור שזה אסור ומפרידים את המיטות, אבל בואו נראה איך הגענו לזה. אז שואלת הגמרא, כאמור, האם זה אסור או מותר? אז הגמרא בהתחלה תביא שלוש ראיות שזה אסור, ואחר כך היא תביא את רבי פדת שהוא דווקא אומר שמותר. אז הראייה הראשונה שאסור זה מברייתא שמדברת על נושא אחר, וזה לאכול על אותו שולחן עוף וגבינה, האם אנחנו חוששים שבטעות יגיעו לזה שיאכלו אותם ביחד או שלא. לגבי זה בברייתא יש ריישא וסייפא, בריישא מדובר על אדם אחד, בסייפא מדובר על שני אנשים. אז בריישא לגבי אדם אחד, בית הלל אומרים שאסור לשים את שניהם על השולחן, שמה יאכל אותם ביחד. בסייפה לעומת זאת, רשב"ג אומר שאם יש שני אנשים אז מותר, והגמרא מסבירה שזה נקרא דעות, כלומר יש שני אנשים, יש שתי דעות, ואם יזכירו אחד לשני. אבל הגמרא גם תאמר ששמואל מגביל את זה, שזה דווקא כשהם לא מכירים. אבל אם הם מכירים, אז הם יכולים להביא אחד לשני, ואז זה עוד פעם אסור. אז שוב ברישא לפי בית הלל, לאחד אסור, בסייפה, לשניים מותר, אלא אם כן הם מכירים, ואז אסור. אז זאת הברייתא לפי הביורים של הגמרא, ועכשיו בוא נראה איך אפשר להוכיח משם לנושא שלנו של איש ואישה נידה. אז לכאורה, כיוון שאצלנו מדובר בשני אנשים, איש ואישה, צריך לדמות את זה לסייפא ולא לרישא, ובסייפא כאמור אמרנו שבשני אנשים מותר, אבל מצד שני מיד אומרת הגמרא, הרי שמואל אמר שאם הם מכירים, אז גם בשניים אסור, והרי אצלנו האיש ואישה ודאי מכירים, אז לכאורה צריך להיות אסור. אבל דוחה הגמרא עדיין יש הבדל, כי אצלנו יש עוד סיבה להקל, וזה שאצלנו יש איזשהו שינוי שיזכיר להם. מה השינוי? זה שהם עם בגדים, כי כנראה בזמנם, לפי רש"י, היו יושנים בדרך כלל בקירוב בשר, כלומר בלי בגדים. ממילא, אמנם שם לגבי אופק וגבינה בשניים שמכירים מחמירים, אבל אם יש עוד סיבה להקל כמו שינוי, אז מקלים, ולכן לכאורה צריך להקל. אז זה היה ניסיון להוכיח משם, אבל דחינו. בסוגריים נעיר שיש שתי גרסאות בגמרא, מה היה הסדר בדיוק שבו ניסינו להוכיח משם. לפי גרסה הראשונה בהתחלה ניסו להוכיח מהרישא, ורק אז מהסיפא, לפי הגרסה השנייה ישירות מהסיפא. בכל אופן, העיקרון הוא זהה, שניסינו להוכיח שאם זה שניים מותר, דחינו שבמכירים אסור, אבל דחינו שוב, שכיוון שהם לבושים וזה שינוי, אז מותר. הראייה השנייה זה מהמשנה שלנו, וזאת הסיבה שהבאנו את הסוגיה הזאת, וזה שכאמור המשנה אמרה, לא יאכל עזב עם עזבה, אז הנה אתה רואה שחוששים שהם יבואו לידי בייה. דוחה הגמרא, כמו שדחינו בראייה הראשונה, שם אין שינוי ולכן אסור, אבל אצלנו כאמור יש שינוי בזה שהם לבושים, ולכן אולי מותר. אז גם את הראייה השנייה דחינו, ואנחנו עוברים לראייה השלישית. הראייה השלישית זה מפסוק בפרק י"ח ביחזקאל, ששם יחזקאל מתאר את הדמות של הצדיק, ובין השאר הוא אומר עליו, ואת אשת רעהו לא תימא, ואל אישה נידה לא יקרב. אז יש כניקש בין אשת רעהו לבין אישה נידה, ומזה לומדת הגמרא, שכמו שאם אשת רעהו, ודאי שאסור לו לשכב איתה באותה מיטה, גם אם שניהם לבושים, אז אותו דבר, גם אם אשתו נידה, זה אסור, אפילו ששניהם לבושים. אז זאת הראייה השלישית, לזה שזה אסור, ואת זה הגמרא לא דוחה, ועכשיו כאמור, הגמרא מביאה דעה הפוכה של רבי פדת, שהוא דווקא אומר שזה מותר. למה? כי הוא אומר, מה שאסור מהתורה זה לא תקרבו לגלות ערווה. כלומר, בכל איסורי עריות, גם בנידה, מה שאסור מהתורה זה רק ביה ממש. מדרבנן הוסיפו גם שאר סוגים של קרבה, אבל סתם לשכב ביחד בבגדים, זה מותר אפילו מדרבנן. זה לפי רבי פדת, אבל ההלכה היא כמו השיטה הראשונה שזה אסור. אז זה לגבי האם זה אסור או מותר, ועכשיו נראה לגבי איזה שני סיפורים קצרים. סיפור ראשון זה שמסופר על אולה שמצד אחד הוא היה מחמיר מאוד והוא היה אומר שכל סוג של קרבה עם איסורי בייה אסורה כמו שנזיר צריך להתרחק מהכרם בשביל שלא בטעות יחטא מצד שני הוא עצמו היה מנשק את האחיות שלו או על בית החזה או על גב היד ותוספות מסביר כי הוא הכיר בעצמו שזה לא יביא לו שום הרהור אבל סתם אנשים צריכים לדעתו להיזהר גם מזה סיפור שני, בתנד אליהו מסופר על תלמיד חכם אחד שמת בחצי ימיו, והוא הסביר לאשתו שזה קרה כי בימי ליבונה, כלומר בזמן שהיא כבר לא רואה אדם, אבל היא סופרת שבעה נקיים, הם היו ביחד בקירוב בשר, כלומר אמנם הוא לא בא עליה, אבל הם שכבו אחד ליד השני בלי בגדים, ולכן ברוך המקום שהרגו. עכשיו הגמרא מסבירה שלא יכול להיות שזה היה ממש בקירוב בשר, כי לא סביר שאותו תלמיד היה טועה בזה, אלא רב דימי מפרש שהם לא היו נוגעים אחד בשני, אלא הייתה להם מיטה רחבה, במערב פירשו שהיה להם סינר שמפריד ביניהם, ואותו תלמיד חשב שבגלל הסיבה הזאת, ושזה רק ימי ליבונה ולא ממש ימי נידתה, הוא חשב שמותר, אבל באמת זה אסור. עכשיו בפשטות, זה לא נוגע לשאלה שלנו לגבי בגדים, וזה שרבי פדת יתיר, כי כאן מדובר שזה היה בלי בגדים ורק היה או, מיטה רחבה או עד כאן הדיון השלישי בחלק הראשון של השיעור, האם לנידה מותר להיות עם בעלה כששניהם לבושים, ראינו שיש בזה מחלוקת וההלכה היא שאסור. בזה הגענו למשנה בתחילת עמוד ב' ואנחנו עוברים לחלק השני. המשנה הזאת, לפי הקטע הראשון בגמרא, היא המשך ישיר למשנה הקודמת, והיא אומרת, ואלו מן ההלכות שאמרו בעליית חנניה בן חזקיה בן גרון, כלומר, אומרת הגמרא שיש כאן ו' בתחילת המשנה, שזה בא לומר שההלכות שראינו במשנה הקודמת, כלומר, לא לקרוא לאור הנר וכולי, זה מההלכות שאמרו בעליית חנניה בן חזקיה בן גרון, ביום שבו הוא היה חולה ובאו לבקר אותו גם מבית שמאי וגם מבית הלל, והיו יותר מבית שמאי, והם ניצלו את הרוב שלהם בשביל להעביר 18 גזרות, שחלק מהם זה הגזרות שראינו במשנה הקודמת. אז זה המשנה עם הקטע הראשון בגמרא, שמדגישה שזה המשך של המשנה הקודמת. בקטע השלישי בגמרא, שאת זה נראה מחר, נפרט יותר מהם אותם 18 גזרות, אבל לפני זה, בקטע השני בגמרא, כיוון שהזכרנו כבר את חנניה בן חזקיה, הגמרא מספרת עליו עוד שני דברים. דבר אחד זה שהוא וסיעתו הם אלו שכתבו את מגילה תענית, שזה מגילה שמפרטת ימים שנעשו בהם ניסים לישראל, כמו למשל חנוכה, אבל יש עוד הרבה ימים, ובהם לא מטענים, ובחלק מהם גם לא מספידים, ולמה דווקא הוא תיקן? כי הם היו מחבבים את הצרות. כלומר, הם היו מחבבים את הניסים של ההצלה מהצרות. עכשיו בסוגריים, על זה אומר רשב"ג, גם לנו היו המון צרות והמון ניסי הצלה, ובכל זאת אנחנו לא כתבנו מגילה תנית משלנו, למה? יש שלוש סיבות. סיבה אחת, יש פשוט יותר מדי ימים כאלה. סיבה שנייה, אין שותה נפגע, כלומר אנחנו כמו שותים שלא מבינים מה קורה איתנו ואנחנו אפילו לא שמים לב לכמה הצלות השם עושה לנו. וסיבה שלישית, כמו שלאדם שיש איזשהו נמק, כלומר יש לו בשר מת בגוף, אם יחתכו לו את אותו בשר הוא לא ירגיש כלום, גם אנחנו שאנחנו בגלות ויש לנו כאילו בשר מת, אנחנו לא מרגישים כבר בצרות. וממילא קצת פחות מעריכים את ההצלות מהם. זה היה הדבר הראשון לגבי חנניה בן חזקיה, שהוא כתב את מגילת תענית. הדבר השני שמסופר עליו זה שהוא פירש את ספר יחזקאל, כי חז"ל רצו לגנוז את זה, כי יש שם כמה דברים שנראים כסותרים דברים מהתורה. והוא התבודד לו בעליית הגג ופירש את כל אותם קטעים ובזכותו לא גנזו את ספר יחזקאל. זה היה הקטע השני בגמרא, ועכשיו, תשע שורות לפני סוף עמוד ב, הגמרא עוברת לבאר מהם אותם 18 גזירות, אבל את זה נראה מחר, לכן נעצור כאן ונראה את מה שראינו היום. חילקנו היום את השיעור לשני חלקים, בחלק הראשון דיברנו על הגזירה האחרונה במשנה בי"א, שלא יאכל עזב עם עזבה, לגבי זה ראינו שלושה דיונים. בדיון הראשון ראינו שמצד הסיבה שלא יבואו לידי סור ביאה, אז גם הטהור עם הזבה וגם הזהב עם הטהורה לא יאכלו. והסיבה שהמשנה דיברה על הזב והזבה, כי באמת טהור עם זבה ולהפך, ממילא לא יכלו ביחד, כי אם היו מקפידים, הלכו לנבטהרה, ועל זה אמר רבי שמעון בן אלעזר, בואו רעד היכן פרצה טהרה בישראל. רק בזה וזבה, שאז ממילא הם לא מקפידים, אז צריך לומר להם שבכל זאת לא יכלו ביחד מפני הרגל עבירה. אז זה לגבי איש ואישה אסורים, דיון שני זה שגם זב פרוש לא יאכל עם זב עם הארץ, או כי עם הארץ יכיל לו פירות לא מאוסרים. אוק, okay, הם יהיו חברים טובים מדי, ואז הם ייפגשו גם כשהפרוש טהור, והזב ייתן לו דברים טמאים והוא יטמא חולין של הפרוש. בדיון השלישי, שאלנו לגבי אישה נידה ובעלה, האם הם יכולים לישון ביחד כשהם שניהם לבושים. הבאנו לזה שלוש ראיות שאסור. ראיה ראשונה, מזה שלשני אנשים שמכירים אחד את השני, אסור לאכול ביחד אחד עוף ואחד גבינה, כי הם ייתנו אחד לשני בטעות. ראיה שנייה, מהמשנה שלנו, שלא יאכל הזב עם עזבה. את שתי הראיות האלו דחינו בזה שזה נכון שאסור כשאין שינוי, אבל כשהם לבושים שזה שינוי, אז אולי מותר. לכן ראייה שלישית מפסוק ביחזקאל שיש היקש בין אשת רעהו לנידה, שכמו שבאשת רעהו אסור, אז גם בנידה. אלה הראיות שאסור, אבל רבי פדת אמר שמותר, כי לדעתו מדורייתא אסור רק ביה ממש, ורבנן גזרו רק על קרבה, אבל לא על לשכב ביחד בבגדים. לסיום החלק הזה ראינו שני סיפורים, אחד על אולה שלאחרים היה מאוד מחמיר, אבל לעצמו הקל לנשק לאחיותיו, תוספות הסביר כי הוא ידע שהוא לא יבוא לידי הרהור. סיפור שני על תלמיד חכם שמת בחצי ימיו, כי בימי ליבונה של אשתו הם היו בקירוב בשר, והוא חשב שזה מותר. הגמרא הסבירה שזה לא היה קירוב בשר ממש, אלא או שהם היו במיטה אחת, אבל רחבה והם לא נגעו. או שהם נגעו, אבל היה סינר קטן שהפריד ביניהם, בכל אופן זה היה אסור, ובגלל זה הוא מת, ואמרו ברוך המקום שהרגו. זה היה החלק הראשון, בחלק השני ראינו שהדינים מהמשנה הקודמת הם חלק מההלכות שנאמרו בעליית חנניה בן חזקיה בן גרון, ביום שבו רבו בית שמאי אל בית הלל. אגב זה הגמרא סיפרה עוד שני דברים על חנניה בן חזקיה, שהוא זה שכתב את מגילה התענית, והוא זה שפרש את ספר יחזקאל, ובזכותו לא גנזו את זה. מחר נראה מה אותם 18 גזרות, כל טוב.